מהי דרך הלימוד הנכונה? עכשיו, בעיקרון, כשכתוב פה איך ללמוד את הספר, זה לא רק איך ללמוד את הספר, זה בכלל איך ללמוד בחיים כאילו, כן? כי הכל זה פה משל ונמשל, הכל זה משל ונמשל. אז זה, במקרה הזה מדבר על הספר, אבל הגישה היא נכונה לכל תחום. כן, אז תקראי. הדרך הטובה ביותר ללמוד את הספר, ללמוד את הספר כמה שיותר, בכל דרך שהיא, יותר טוב. הבנת את התשובה קודם כל? כמה שיותר לקרוא? לא, מה כתוב? ללמוד כמה שיותר... בכל דרך שהיא. בכל דרך שהיא. לא משנה איזה דרך. כמה שיותר, יותר טוב. מה זה כמה שיותר? את לא יודעת מה זה יותר. מה זה פחות? מה זאת אומרת את לא יודעת מה זה יותר? שפה עברית את לא דוברת? אני דוברת. אני דוברת. מה הכוונה? אם את יכולה ללמוד שעה, אז שעה ושלוש דקות זה כמה שיותר. השאלה אם אני יכולה גם משפט אחד לדון בו עם עצמי שעה. גם נכון. כמה שיותר. תבדקי מה את יכולה, תעשי יותר. זה נקרא כמה שיותר. אבל יש כזה דבר מה עדיף? יש פה הכוונה האם עדיף להתעקע יש פה פרק באורך של שני עמודים שמסביר איך לקרוא את הספר אז אנחנו במשפט הראשון חכה יש פה שלוש שיטות